אחרי שמגפת קורונה תיעלם, כשזה יקרה, אנחנו נישאר עם הנזקים הכלכליים שהיא הותירה, ואלה כבדים, ועדיין אנחנו לא יודעים את ההשלכות הסופיות שלהם, אבל הם מעצימים מיום ליום, ואנחנו רוצים להבין קודם כל את האפקט הכלכלי המיידי של המגפה, כולל אצלנו בישראל, וגם בעולם הרחב, במדינות האזור, ואנחנו נעשה זאת בעזרת דוקטור תומר פדלון, חוקר מיליאן נובה במכון. שלום תומר. שלום ירון. אז קודם כל אני רוצה להבין איך ההתפרצות של המגפה מובילה לטלטלה כלכלית כזאת שמזה זמן לא חווינו כמותה. כן, אז שפרץ המשבר הזה בסין לפני כחודשיים, חודשיים וחצי אפילו, רבים דיברו על משבר אפידמי, משבר ביולוגי, שכנראה יהיו לו השפעות גם על כלכלת סין ועל הכלכלה העולמית. ככל שהמשבר הזה התרחב והתפרץ בכל רחבי העולם, הבנו עד כמה המשבר הזה הוא עמוק, ועד כמה הוא ישפיע על כלכלות העולם, לא רק בשנה הקרובה, אלא גם בהמשך. אז בואו נתחיל באמת עם סין, איפה שהתחיל המשבר. כשהתחיל משבר האפידמיה הזה בסין, משבר הבריאותי, רבים דיברו על משבר בצד היצע. דיברו על כך שהמפעלים בסין לא עובדים. כאמור, סין נכנסה לעוצר, יואן, העיר הזו בסין, ומחוז חובי, ערים אחרות בסין, השבתת הפעילות של המפעלים בסין למשך מעל לחודש, הובילה למשבר צד היצע. זאת אומרת שסין, בית החרושת של העולם אם תרצה, יצואנית מרכזית, הכלכלה מספר 2 בעולם, הפסיקה לייצר. עכשיו, הנתונים מסין שזלגו לעולם לפני שבועיים, הם לא מעודדים, כי הם הראו על פגיעה משמעותית בחודשים ינואר-פברואר. הייצור התעשייתי ירד ב-14 חודשים בחודשים ינואר-פברואר. הצריכה צנחה ב-20% וההשקעות ירדו ב-24%. אלו הנתונים הגרועים ביותר מסין מזה 30 שנה. אבל כאמור, המשבר הוא לא רק משבר סיני, הוא התפשט וזלג לכל רחבי העולם, דווקא סין חוזרת לפעילות כלכלית היום, ואנחנו מדברים על משבר כלכלי הרבה יותר חמור מזה שזיהו בתי ההשקעות בעולם בתחילת פברואר. מפני שאם בהתחלה דיברנו על משבר צד היצע, היום, כאשר המפעלים הסינים חזרו לפעילות, ואפל הודיע, כל החנויות נפתחו בסין, וכל המפעלים חוזרים לפעילות, השאלה למי מייצרים? פתאום אנחנו רואים פגיעה משמעותית בצד הביקוש המערבי. איך זה קרה? איך זה קרה? התהליכים שהתרחשו הם נורא פשוטים. המשבר האפידמי זלג לאירופה, זלג לניו יורק, ואת אותם דפוסים שראינו מתרחשים בסין בתחילת פברואר, אנחנו רואים אותם מתרחשים היום בבירות אירופה ובארצות הברית. אנחנו רואים את אותו שיתוק של הכלכלה, הפסקת הפעילות, או כמו שאוהבים לקרוא לזה בכלכלה, sudden stop. הפסקה פתאומית של הכלכלות המערביות, בדיוק כפי שהתרחשה בסין. וזה משפיע בצורה ניכרת על צד הביקוש. עכשיו, מנסים בחודשים האחרונים למצוא איזשהו משברים בעבר, שיתנו לנו איזשהו רמז, ירמזו לנו מה עתיד לקרות בכלכלה העולמית. וקשה מאוד למצוא משבר בעבר, שיהיה דומה למשבר הנוכחי הזה. בהתחלה, כאשר המשבר התחיל בסין, אמרו, אוקיי, זה סדר גודל של משבר הנפט ב-73. משבר של צד היצע. לאחר מכן אמרו, אוקיי, זה זולג למערב, זה כנראה יותר כמו משבר ה-11 בספטמבר. אוקיי? שיש פה איזשהו אירוע גדול, משמעותי, שמפסיק את הפעילות הכלכלית, שמעורר חוסר ביטחון למשך זמן רב. אבל קשה מאוד למצוא היום איזשהו משבר שדומה לזה. תאר לעצמך, זה לא רק 11 בספטמבר שהתרחש בארצות הברית, לתאר לך שהמטוסים פוגעים בכמה בירות ברחבי העולם בעת ובעונה אחת. כן. זה ערעור משמעותי מאוד של הביטחון הכלכלי בעולם. עכשיו בוא נדבר קצת על מה שקורה אצלנו. אומרים על הכלכלה הישראלית שהיא חזקה ושהיא יודעת להתאושש ממשברים. זה אולי נכון לגבי מה שקרה בעשורים האחרונים בישראל ובאזור, נגיד השנים של האינטיפאדה, דובר על זה בימים נכון. האחרונים. איך ישראל מתמודדת עם המשבר הנוכחי, גם ביחס למקרה עבר בישראל וגם בהשוואה למדינות אחרות?
תראה, אז קודם כל אנחנו באמת צריכים לדבר על תוכניות הסיוע או החילוץ שהיו ברחבי העולם, כי בישראל עדיין אין תוכנית ממשית וגדולה כזו שתשפיע על הכלכלה באופן מהותי, לצערנו, אנחנו קצת מתעכבים אחרי מדינות העולם האחרות. ברחבי העולם התגובות היו יחסית מיידיות, ובהרבה מקומות קוראים לזה תוכניות תמריצים, תוכנית תמריצים כלכלית. אני חושב שכל השימוש במונח תמריץ הוא שגוי מעיקרו. מה שאנחנו רואים זה תוכנית סיוע, חבל הצלה למשק, לא פחות מכך. תוכנית תמריצים כנראה שתהיה. תוכניות שהיו ברחבי העולם הן לא האחרונות. כנראה שתהיה כשנעבור את המגפה הזו ונאלץ להתמודד עם מיתון עמוק ומתמשך. מיתון כאמור, שני רבעונים רצופים בעלי צמיחה שלילית, זה התהליך הבא. כרגע זה ממש תוכנית סיוע או ברוח התקופה לחבר את הכלכלה למכונת הנשמה. ומה זה אומר לגבי ההשלכות על כל אחד ואחת מאיתנו? על הכסף שלנו בבנק, על הפנסיה, חסכונות וכיוצא באלה. אז תראה, ההשפעות הכלכליות המיידיות שאנחנו חווינו בחודש וחצי האחרון, אפשר לומר, זה הירידות המשמעותיות בבורסה. אנחנו רואים ירידות משמעותיות וקטיעת השוק השורי שהתחיל במרץ 2009. הייתה לנו תקופה של 11 שנים רצופות של צמיחה ושל עלייה בבורסות העולם שנקטעו בעקבות משבר הקורונה, אפשר לומר כבר בפברואר 2020. ולכן זה מעניין שאני מדבר עם הרבה אנשים לגבי ההתרחשויות בבורסות, אז הרבה אנשים אומרים לי, לא, אני לא מושקע בכלל. זה לא נכון. כולנו מושקעים. החיסכון הפנסיוני, קופות הגמל, כולנו בפנים וכולנו מושפעים מכך. אבל רצוי לזכור שקופות הגמל וחיסכון פנסיוני זה לטווח הרחוק. ובטווח הרחוק השוק בדרך כלל יודע לתקן את עצמו. הבעיה המרכזית עם המשבר הנוכחי, בניגוד למשל למשבר הפיננסי ב-2008 או משברים אחרים, זה שזה משבר כלכלי שפוגע מיידית בשוק הריאלי. מיידית אנחנו רואים את השבתת הפעילות. אם דיברת קודם לכן על ישראל, אנחנו מתקרבים למיליון מובטלים. מתקרבים למיליון מובטלים בישראל, מצב חסר תקדים. על כן אנשים, כאשר הם רואים במו עיניהם את עצירת הפעילות הכלכלית, נלחצים, מוכרים קרנות נאמנות, בורחים מהבורסה, ולצערי גם שמענו כבר על לא מעט מקרים של אנשים שפודים את קופות הגמל שלהם, שזה אמור להיות חיסכון לטווח ארוך, וחבל על כך. מתוך מחשבה שהחסכונות שלהם ייפגעו בגלל הטלטלה? כן, שהחסכונות ייפגעו. אבל השאלה היא כזאת, אלה שצריכים לייעץ לציבור, אלה שצריכים לקבל את ההחלטות על המדיניות של התמודדות עם המשבר הזה, איך אנחנו יכולים בכלל, בוא נגיד, לפרש את מה שהם מוצאים לנכון לעשות, על סמך כל ההתבטאויות ששמענו בתקשורת בימים האחרונים, מסיבות העיתונאים של ראש הממשלה ושר האוצר, האם אתה בכלל מזהה איזושהי אסטרטגיה לחלצות מהמשבר הכלכלי, או כמו שקראת לזה, הסיוע לנפגעים בקרב העובדים או בקרב משקיעים וכולי? תראה, אחת מהבעיות עם ניהול המשבר הנוכחי, זה שניכר שהמדיניות משתנה כל יום או יומיים. על סמך מספרים שיוצאים של מספר מונשמים, או מספר אנשים שחולים בקורונה. ולכן זו אי ודאות אדירה, שזה הדבר הכי גרוע בכלכלה. אי ודאות. הבעיה בישראל זה שכאשר יש מצב של אי ודאות, צריכה להיות איזושהי מנהיגות, מנהיגות פוליטית, מנהיגות כלכלית, שתעזור לביטחון הכלכלי ולביטחון של כל אחד ואחד מאיתנו, שעד עכשיו זה לא בדיוק נראה באופק. אנחנו רואים שהמדיניות משתנה באמת, המדיניות הבריאותית, אם נאמר זאת כך, עוצר, לא עוצר, סגר מלא, סגר נושם, בהתאם למספרים שיוצאים, על מספר מונשמים ועל מספר חולי הקורונה. כתוצאה מכך, קשה מאוד לתכנן איזושהי מדיניות כלכלית, כי לא ידוע בדיוק עדיין במי לתמוך וכמה לתמוך. וגם בנק ישראל ומשרד האוצר, אני מניח שחוששים לשלוף את כל כלי הנשק עכשיו, כי הם יודעים שאנחנו הולכים פה לתקופה ארוכה של האטה כלכלית. העניין הוא שתוכניות כפי שהיו בארצות הברית, של $2 טריליון של הממשל, ותוכניות כפי שהיו בגרמניה ובבריטניה, שהבטיחו 80% מהמשכורת לכל עובד עד 2,500 פאונד, הן תוכניות שמסרות רגיעה, הן קצת
מורידות את הלחץ, קצת מביאות יותר ביטחון, והן חשובות מאוד. ומנהיגות כזו עדיין לא ראינו בישראל בצורה ניכרת כפי שהיינו מצפים. תוכנית של ישראל, נכון לרגעים אלו, סוף חודש מרץ, היא תוכנית שהיא לא מציגה איזושהי אסטרטגיה בנויה וברורה על איך ישראל מתמודדת עם המצב הזה היום, וחמור מכך אולי, אין כל כך אסטרטגיית יציאה. לא כל כך ברור מה הולך לקרות כאשר נצא מהדבר הזה ואיך יוצאים מהדבר הזה. אולי זה יתברר בימים הקרובים. בוא נשקיף קצת על מה שקורה מעבר לגבולותינו, ונתחיל אולי דווקא רחוק ככל שאפשר מכאן במעצמות הכלכליות, ארצות הברית מצד אחד, סין מהצד השני של הגלובוס. מה קורה? אוקיי, אז סין באמת ברגעים אלה כבר הולכת ויוצאת מהמשבר. יש את החשש הגדול בסין מאיזשהו גל שני של המגפה, אבל אנחנו רואים את המפעלים פועלים, אנחנו רואים את החנויות פועלות. האמת שחלק מהחנויות כמו סטארבקס אפילו בסוף פברואר כבר התחילו לפתוח, ואת הפעילות הכלכלית חוזרת לסדרה. בארצות הברית אנחנו רואים את המצב כמו שהוא היה בסין בתחילת פברואר. אנחנו רואים את המספרים הולכים ונערמים, אנחנו רואים בעיה מהותית בהשבטת המשק האמריקאי, ושתי המעצמות האלה, בעולם גלובלי כמו שאנחנו חיים בו היום, מבינות שהן גם תלויות אחת בשנייה. זאת אומרת, שגם אם סין מתאוששת עכשיו, ההתאוששות שלה תלויה רבות גם בהתאוששות של אירופה וההתאוששות של ארצות הברית. זה הצד ביקוש שהסינים כל כך צריכים. מה שכן אפשר לומר, ושנורא מעניין מבחינה כלכלית פוליטית, זה שלמרות שאנחנו מדברים על גל הגלובליזציה וכמה שהמדינות תלויות אחת בשנייה, כנראה שאחרי המשבר הזה אנחנו נראה תהליכים מאוד מעניינים, בהם מדינות כמו ארצות הברית ומדינות אירופה השונות, מבינות שהן צריכות לא לשים את כל הביצים בסל אחד. למשל, שבית החרושת של סין לא יהיו תלויות רק בבית החרושת של סין, אלא לשמור יותר ויותר יכולת ייצור עצמאית. הווה אומר, אותו גל פופוליזם של אמריקה ספר, של Make America Great Again ואמריקה תחילה, ושאנחנו ראינו גם באירופה בשנים האחרונות, כנראה שהולך להתחזק מהעניין הזה. יש כאלו אפילו שיריבו עוז ויגידו שזה כמו המסמר האחרון על ארון הגלובליזציה, שאנחנו כבר ראינו את התהליכים האלו שמתרחשים בשנים האחרונות, עד כדי כך שיפגעו מאוד בגל הגלובליזציה הנוכחי, יצטרך כמה שנים להתאושש, ואז נראה את זה חוזר. לגבי האזור שלנו, אין ספק שהקורונה משפיעה רבות, ואולי מעל הכל בתור ישראלים אנחנו צריכים לדבר על איראן, כי איראן נפגעת חזק ממשבר הקורונה, משני כיוונים. א', מהקורונה עצמה שמכה באיראן בחוזקה ומובילה למספרים גדולים, שכנראה המספרים המציאותיים הם גדולים יותר מהמספרים הרשמיים, של מספר הרוגים ומספר חולים. וב', איראן סובלת ממשבר הנפט, מלחמת הנפט שמתרחשת היום. אותה מלחמת נפט שנפתחה לפני כמה שבועות, כאשר בעקבות הקטנת הביקושים בגלל משבר הקורונה, מחיר הנפט ירד מ-59 דולרים ל-50 דולרים. אופק פלוס, זאת אומרת, מדינות אופק ביחד עם רוסיה, נפגשו לדון באיך להתמודד עם המשבר הזה, ובסיכומו של דבר לא החליטו על קיזוזים, מה שהוביל לירידה נוספת במשבר הנפט. רוסיה כמו פרשה מאופק פלוס. ערב הסעודית אמרה, אני אפיק יותר חביות נפט. רוסיה אמרה, אני אפיק יותר חביות נפט. ואנחנו מגיעים למצב שחבית נפט היום, מסוג ברנט, היא נסחרת סביב 25 דולר לחבית. שזה מחיר נמוך בהשוואה לכמה עשורים אחורה? זהו מחיר נמוך, הפעם האחרונה שהיה מחיר כזה היה ב-2003 וגם לתקופה קצרה. Mm-hmm. ואם אנחנו מדברים על מדינות האזור, אז ערב הסעודית מושפעת מאוד, ואיראן, שכל התקציב שלה בנוי על נפט סביב מחיר של 50 דולר, נפגעת מאוד. גם ככה איראן כתוצאה מהסנקציות, מייצאת מספר חביות נפט הנמוך ביותר מאז מלחמת איראן-עיראק. עכשיו, גם אותן חביות יהיו שוות הרבה פחות, ולכן היא נפגעת גם כלכלית באופן מהותי. הדבר יש לו השלכות כנראה משמעותיות מאוד, מכיוון שהיכולת של איראן לתקצב ארגוני טרור, כמו חיזבאללה, הולכת ונפגעת עוד מהסנקציות האמריקאיות, עוד מחזרת הסנקציות האמריקאיות, לפני שנה וחצי, ומתחזקת כתוצאה ממשבר הקורונה ומלחמת הנפט הנוכחית. שאלה אחרונה,
הערכה שלך לגבי ההתמודדות של ישראל עם המשבר היא אופטימית, פחות מאופטימית. איך הדברים נראים כרגע? תראה, אני חלק את זה לשני חלקים. דבר ראשון, אני חושב שאופטימית, כי לישראל יש נקודת פתיחה מאוד מאוד טובה. אוקיי? ישראל נכנסת למשבר הזה במצב כלכלי טוב מאוד. 3.5% אבטלה שהיו לפני המשבר, אמנם היום אנחנו שומעים על כמיליון מובטלים עד פסח, אבל עדיין זה 3.5% אבטלה, אבטלה נמוכה מאוד בישראל, יחס חוב תוצר שעומד על 60%, הייצוא שובר שיאים משנה לשנה, ויתרות מטבע חוץ שעומדות על 131 מיליארד דולר. זוהי נקודת כניסה טובה מאוד למשבר עצמו, וזה הצד האופטימי. ולכן אני חושב שגם יש לנו יכולת טובה להתאושש מהמשבר הזה, להגדיל את היחס החוב תוצר הנמוך שיש לישראל, שימוש ביתרות מטבע החוץ. אם ישראל תנקוט באסטרטגיה נכונה והיא תגבש אסטרטגיה נכונה, יש לה נקודת פתיחה טובה לצאת מהמשבר. הצד הפסימי מן העבר השני של המתרס אומר שההתאוששות של ישראל לא קשורה רק בישראל. מדובר פה במשבר עולמי. ומאחר ומדובר פה במשבר עולמי, גם הייצוא של ישראל למשל יכול להיפגע. יש לנו פה יתרון יחסי למשל בתחום הביומד, תחומים רפואיים, ייצוא רפואי שכן יכול לפרוח, אבל תחומים אחרים שמבוססים השקעות כמו הייטק יכולים מאוד מאוד להיפגע, אם המשבר לא יחלוף מהר גם במקומות, גם במערב וגם בסין, ולא נקבל את ההשקעות החוץ הישירות מהאזורים האלו. דוקטור תומר פדלון, תודה רבה לך. תודה רבה, ירון.